בוקר טוב, בוקר טוב. אנחנו פה בטביליסי. אחלה טביליסי. פה זה השכונה של אבלברי, מאחורה. וזה סוויטה, תראו, זה חדר ענק. קומי, בדלק, עיוני, קומי, תקומי. תקומי. איזה יופי, איזה יופי. כמו אצלי בבית, אותו גודל בדיוק. בדיוק אותו גודל. קיצור. שרתון זה שרתון. נטע סדריסקי דבצה. תראה איזה מלון, מסתכל. תראה. איזה דבר. קלאס, אחי, קלאס, קסומו, כפרה כסף. איזה מזג אוויר, איזה תענוג. קואריץ', האודיס. ביליס, קלקס, טשי, טושי. אבל אין על טביליס, אין, לא יעזור, לא היה, לא יהיה. כמו שרים אז. פס מיסרה. הבדלק, אתה מתחתנת עם איזה עיראקי, איפה אני לוקח אותה? איפה היה לוקח? מה היה מראה לה? דאי זה ויניס ארמרטי, פעם קראו לו ככה, עכשיו קוראים לו לא זוכר. רק בגרוזיה, איזה שטופדי, איזה ממש תענוג. כמה ג'וס. תמיד טוב להסתובב בשווקים של טביליסי. כל טוב, ברוך השם. איזה יופי. תלכו נגד. איפה ליזה? הייתי מביא, אבל אם יתפסו אותי אסור, משרד החקלאות אוסר. אבל הליכרתי. Galleta quella fe. Limoni come da chi deve Salvatore, limoni cartoli da. הנה העגבניות, אבא. 5 לרי קילו. אתה זוכר פה שקנינו עגבניות וקנינו פה את החצ'פורי? אתה זוכר? קנינו, יש כזה... עובדת רצח, כוס אימא שלה. ופה שקנינו, לא, יש לך... אתה זוכר איך קראו לה היא? החצ'פורי והנה העגבניה, יגאל. זה העגבניות מאזרבייג'אן זה מגיע. איזה דבר. איפה אשתי שלי? הנה פה. זה העגבניות שמגיעות מאזרבייג'אן. תראה, אני אתן ביס, תראה איך מה הולך בפנים. אבל זה מלא, זה לא ריק. נראה חצ'פורי, ליזה. משהו.
גשם בטביליסי, חבל על הזמן, חבל על הזמן. צימס, צימס. לוקח את ליזה למסעדה, פרגן לה. זה מסעדה על אחד הגגות פה. רואים פה את כל טביליסי. כל טביליסי. נסיעה, נהר עובר פה למטה, ממש מתחתנו פה זה שרדן למטה. שם שרתון, המלון שלנו. גם פרה הכסף, חי פעם אחת. אז ועשרו. מה טוב לזה? וואי. תקשיבו, אין על גרוזיה, לא יעזור כלום. לא יעזור כלום. עכשיו, איזה לחם. ליזה, את אוכלת רק חצי אחד כל השאר שלי. שהולכים למסעדות איכותיות ומשלמים כמה שירות בהתאם. תתאמי. אמר לסיעה. מדלוק. איזה יופי, תראו. איזה מוזיקה. יפה יפה. וואי רשוש צח ודי. בז. שם זה הנהר. יפה, יפה. יפה, מהממת. למה זו? חיים של. ציצוץ חלה. אנחנו רואים בית חולים. עזוב, לא רוצה. לאה, תראי לאה, אנחנו בפוליקוליורי. כמה כתוב פה? תראה איזה נפוליוני, לאה. טביליסי זה זרוע, הים של טביליסי. איזה אוויר יש פה, למות. יש לה אשכרה חוף שם למטה, תצפית מטורפת. זה פה, זה 20-25 דקות נסיעה מהמרכז. פעם ראשונה אני פה, פשוט גובה מטורף, טוב, אוויר. לא להאמין, לא להאמין, לא להאמין, לא להאמין. יפה, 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 יפה. איזה יופי, איזה יופי. פומפה, פומפה. וואו, איזה יופי.
איזה פונצ'יקי, וואי וואי וואי. למעלה הוא מתפוצץ הפריך. נו, מה לי זה? אין לי מילים אפילו. וואי. קרם מבושל. אחי, לעשן איזה ג'וינט, אתה מסלול תחת. ואז... מעלים אותך למתקן הזה. מה אתה אומר? אתה מסלול תחת, ואז אתה עולה לפה, תראה את הילדים האלה. אתה עולה לפה. אלי, מה אתה אומר? ריזוש. חיים בלב. Marte mi sucala achos feliz Alba silvera Tuda manat lesoda mesumeri Kanchunase Chito bonito Chito mangalito Nagarite kanchunase Chito bonito Chito mangalito Bravo! Shenia, Huelaraski Mimreria, בוא בלילה, תרקדי, אני יכול איתך. בחוץ גשם חבל על הזמן. גשם, גשם. זה ביתו של היזם והקבלן, הוא בנה חצי טביליסי עם צחטה, ועוד הוא גר פה, בן אדם מאוד מאוד צנוע. עכשיו הוא בישראל, הוא בונה חצי ישראל.
באנו אליו, אפילו לא בבית, לא פתח לנו את הדלת, אבל יש פה את המאפייה של העוגות, באנו במיוחד. וזהו. איזה כיף, תשי. אני צריך משהו בלי כולסטרול. איזה לחם, ליזה, תראי, 9 שקלים, תראי איזה לחם. 2 קפוצ'ינו, 1 כזה, 1 עוגת גבינה, 1 חצ'פורי, 50 שקל. תענוג, בארץ אתה מזמין את 1 כזה וכזה, אתה משלם 50. וליגה פה. זה הבית קפה, אתה לא מבין איזה סנדוויצ'ים יש פה, איזה דברים, איזה שייקים, איזה עוגות. ירד גשם, האוויר נקי, הכל זה, מזג אוויר ממש נעים, אתם רואים, אנשים עם קצר. כיף. קוקי. כיף. אין על טביליסי. טביליסי שנאלה. הסיק את ה... הסיק את ה... עוד קצת ואני משתגע. גם פרה הכסף.